حداشر. סוף סוף משהו השתנה לטובה, בערב כלב קאט ולידורי יוכלו לעשות מדורה. וסוף סוף אני אוכל לשרוף לפטרה את התחתונים, כמו שאומרים שיש מדורה תחתונים של בחורה. בחורה בת 18 ביישנית כזאת, לא כמו החבר הרוסי שלך, יורי בלי קאץ' הבן 36 הזה. למה אתה גזען? אין לנו בעיה עם רוסים, מתים עליכם, כל הכבוד שכיסחתם את הנאצים המפגרים האלה.